יובל, השבוע יש לך בשבילנו סיפור נוגע ללב. מאוד. מה קרה? אז ככה, יום שלישי בבוקר, קמתי לי בבוקר, חשבתי שיש לי יום חופשי. אך, מה קרה? מה קרה? בשעה 5 אחרי הצהריים התקשרה המפיקה המהממת שלנו ואמרה לי, יובל, תשמעי אחותי, אין מצב, את צריכה לעשות אייטם על שי חדד. אוי, לא, אייטם על שי חדד! כן, רן. סליחה, זה בן משפחתה, את לא רוצה להתעסק איתם. אוקיי, אז מה? הלכת? הלכתי. חשבתי שזה הרס לי את היום, אבל היה דווקא די מגניב שם. באמת? מה הסיפור מאחורי שי חדד? שלל ידע? שי 360 שלל ידע. כן. ערך מסיבת השקה בגת רימון לכבוד הסינגל החדש קבל. קבל? אז קיבלת זמן על המסיבה? קיבלתי, כן. קיבלת? איפה אתם פה? להתעורר! שימו לב, ברגוע. כן, הגעתי לכאן, יא מעריצי, סינגל ברדיו. אנחנו חוגגים היום בעצם את ההשקה של הסינגל הראשון מתוך האלבום חי שלי בעברית שהולך לצאת בקרוב. אני בעצם שמעתי שלפני זה קורא לך שי 360 שלל ידע. תבינו, כאילו. כי שי באנגלית SHI זה היה אקרונים, כאילו, איך אומרים? שלוקחים את האות הראשונה מכל ראשי תיבות. שיניות שלל ידע כזה, כאילו, לשאוף, ללמוד כמה שיותר. פה עם סב והצל קוראים לי שיניות שמע ישראל. שי חדד! המצאת לסבלימינל את השם סבלימינל. אני, כן. מזמן, באמת, שהיינו עוד צעירים יפים וחטובים. האמת שזה היה שיר, אחד מאלה שנגנזו באנגלית, שבפזמון חזרתי על המילה סבלימינל הרבה. הוא בא ואמר לי, אתה יודע מה, זה צריך להיות השם שלך. כי תמיד היה ככה את המסר בין השורות. אבל הוא עדיין קובי בשבילי. גם בשבילי. סימון בועז, להיות כמו שי, אפילו לא אולי ועד. מה שלומך? טוב. געגעת אליי? מאוד. גם אני. סליחה. חובוקי. איך זה לשחרר סינגל מאלבום סולו ראשון מבית משפחת אקט? מה קרה? את יושבת על סנוקר ונתקעת עם מילים כמו עומד פתאום. מה שהוא מצלצל, אם בקרת אז תזוזי. על הפיסטר ששי על זה נכנס עכשיו לפרסו. אני חייב להגיד לך שזה... אני באמת מתרגש יותר מסינגל שיוצא מהאלבום שלי. יש לי טוב שחרוצים, אפשר לקרוא לי. זה חשוב לי כמו אח, כמו משפחה אמיתית. לא בגלל משפחת אקט וכאלה. יוצא לו אלבום, ואני חייב להגיד שקראנו את התחת המון זמן על האלבום הזה. מה שמתבשל הרבה זמן, כמו פקיילה וחמין ודברים טובים שאנחנו אוכלים אצלנו, בדרך כלל יוצא הכי טעים. חייב למהר, יש לי 2 שורות לפני שהבית ייגמר. רק אחד בשאר שיט מאוחר, לא סיימתי, לא גמרתי וזהו, נגמר. חזרתי, לא קראתם לי. אתה בכל זאת שייך למשפחת אקט. וסבלימינל והצל הם כאילו סוג של ראש הפירמידה. אז זה לא מפחיד להיות בצל שלהם? לא, בכלל לא. בכלל לא. סבלימינל יגיד לך בעצמו, כאילו, רוב הילדים בארץ נגיד שומעים את סבלימינל, את הראפר, וסבלימינל שומע את שי. אני מעריץ של שי. זה האמת. מכירה את המשחת שיניים של רופא השיניים? זה הגרסה של הראפר. עכשיו דממה. שר הבמה כל כך מניאק, מי גונב לסרט השורה? עד באס כפרה, בוא נסגור את זה יואב. אולי ניתן גב אדם, מרדי כוכב. היום כולם רוצים להיות שחקנים. יש איזה סטיגמה של הראפר שזה כל הזמן קשיחות ויו יו יו. אם שותים? לא נוהגים? קניתי אופניים. וכאילו בלגני וזה חרטות, באמת זה חרטות. צריך להיות שונה, אז לקחתי, אמרתי, הסינגל הראשון צריך להיות משהו קומי. יש הרבה דברים באלבום שמאוד אישיים. הרבה ראפרים לא נוגעים בזה, הם תמיד משחקים אותה פרסונה אחרת. זה הדברים האמיתיים, זה לא בא ומנסה להיות ורוצה לנסות ומנסה לטפס, לא מעניין אותו הגל ולא אכפת לו מה כולם אומרים.